ראשית אני באמת רוצה ככה לפתוח ולומר כמה דברים על העבודה על הספר, שבאמת ככה הייתה לי הזדמנות נדירה לפגוש בחנה דרך הספר, דרך המפגשים, השיחות, הלימוד, הדיאלוג באמת המאוד מעניין שככה חוויתי דרך העבודה על הטקסטים. אני יכולה לומר שככה הקריאה באמת לעבוד על הספר הזה שנועד בין היתר לקהל רחב אבל גם לסטודנטים אימת אותי עם סוגיה שדרשה ממני מחשבה פעם ועוד פעם, בעצם שאלת הבהירות שחנה ככה טבעה והתעקשה ולמדתי ממנה הרבה, ובמובן מסוים ככה כל פעם שניגשתי אל הטקסטים שאני אוהבת לעסוק בהם, ואני עוד מעט אדבר על אהבות אחרות, אז מצאתי את עצמי שוב נתקעת באיזשהו אופן עם העניין של הבהירות. כי חלק ממה שכל כך מושך בטקסטים האלה זה העובדה שהם אינם בהירים. אז מה עושים עם טקסטים כאלה שרוצים להביא אותם לסטודנטים, ואיך מתווכים חומר כזה שחלק מהקסם שלו טמון באטימות, כן? הדיאלקטיקה של האטום והמנוכר. אז באטימות הזו ואולי בזרות אני ארצה לדבר היום פחות על אדורנו, אני אדבר בקצרה, הפרק ארוך וכולל בעצם גם התייחסות לפילוסופיה המוסיקלית של אדורנו וגם התייחסות לתיאוריה האסתטית של ולטר בנימין, בעצם פרק שהתחלתי בו והמשכתי והערכתי ועכשיו אני חשה שאני צריכה לקצר. אז עם אפרת בעצם ככה אני מאוד שמחה על הזיקה והאופן שבו אני יכולה לבוא אחריה כאן שדיברה על המדיום ואני רוצה לדבר על האומנות ובמובן מסוים כן אותו רווח שהזכרת כשנולדת ישות חדשה ואחר כך הוספת היכן שהמשמעות דווקא קורסת. שאלת האומנות שולחת אותי תמיד אל המתח הבלתי פתור בין היקסמות לביקורת, בין התמסרות למהלך של חשיבה. אותה תנודה המוסיפה ללוות אותי במפגשה עם הספרות והמוזיקה, גם השירה. האומנות מהי ולהיכן מובילה? את הספר על המדיום באומנויות ביקשתי לקרוא דרך שאלה זו המתמקמת בפער, פער אחר ואולי לא כל כך, שבין האתי לאסתטי. המוזיקה, אומנות הצליל, הייתה לאחד ממקורותיו של הדיון במתח הזה, שהרי משחר ימיו של המיתוס הסירני, ידועות בנות הים בקולן המפתה את המלאכים אל מותם. טבע ותרבות, ארוס וטנטוס, ומה לא נקרח והודק למפגש ההרסני עם היסוד המוזי. אצל קפקא אגב הסירנות שותקות, ובכל זאת המוזיקה רועמת. היא נטולת מושגים, ואולי גם משום כך היא גילמה עבור הרומנטיקנים, אותו מרחב שהזכרת שאולי שם לא ניתן לדבר על הציור ללא המוזיקה, ועל המוזיקה ללא הפילוסופיה והשפה וכן הלאה, שם היא גילמה את המרחב אליו התגלגלו השמות, גם שמות האל, מרחב ההתגלות. המוזיקה דומה לשפה, אומר לנו אדורנו בחיבור משנות ה-50, אולם היא אינה שפה. מהו אפוא הדבר שמבחין בין מוזיקה לשפה? לטענתו המוזיקה, גילוי וכיסוי, היא הרעיון שמתגלגל בצורה של שם האל, היא תפילה שהקסם שר ממנה, זה הגורם לדבר מה להתרחש, עדות לאותו ניסיון אנושי עקר כתמיד, לתת שם לשם עצמו, כך אדורנו, במקום ליצור משמעות. מה זה אומר במקום ליצור משמעות? ואני מחזירה אתכם לשאלה של הבהירות. במקום אחר ידבר אדורנו על המילה הזרה, כאותו גרעין אטום, יסוד מסוכן, מתנכר ומתנגד, המפוצץ את בית הכלא של השפה, אלא שהיסוד הנפיץ, כבר ניחשתם, הוא מוזיקלי. המשכה של הקריאה הזו שמוביל אדורנו מתגלה בכוחו של הדיסוננס המוזיקלי לפעור את כסות ההוויה. הדיאלקטיקה של האטום והמנוכר מטרידה ואינה נותנת מנוחה, קורעת את המסכה, מזמינה את המאזין להתמסר ולהישמר. הכיצד? על האטום באומנות אנו לומדים גם מפול צלן, וההוגים הללו, היוצרים,
שנמצאו על שולחני נקשרו לרגע בהלך רוח של מחשבה על המוסיקה והספרות, השירה והאומנות. צלן משיב בדרכו לאדורנו אגב, מי שמכיר את השיח, וחוזר על שאלת האומנות דרך השירה. השיר דס קדישט השומר את זיכרון תאריכיו, אבל מדבר, es spricht. ולמרות שתמיד הוא מדבר בענייניו, הוא תקוותו לדבר גם בעניין זר, או בעצם עניין אחר. גבירותיי ורבותיי, שימו לב, אתה רוצה להיות ראש מדוזה כדי לתפוס את הטבעי בחינה טבעי באמצעות האומנות. זוהי, כך צלן, יציאה מן האנושי, יציאה לתחום מופנה אל האנושי ומאוים, אותו תחום שבו דמות הקוף, האוטומטים ואתם. גם האומנות, שרויים כמדומי בבית. אולי אחד הנאומים הידועים של פואטיקה, ריטואל אסתטי המבקש לזקק רגע אתי. הקריאה של השירה אל אחר כדי לשוב אחרת אל האני. מדוע צריך האנושי את הלא אנושי? האין תשוקת האדם לדה-הומני מתגלה בסופו של דבר כסוג נוסף של היקסמות. והיכן מגיע הריטואל לידי סיום, באומנות או היכן שנגמרת? ואולי במדיום עצמו. האם שם נעוצה תשובה, ציור או מוזיקה, פואטיקה, צילום, קולנוע או תיאטרון? הספר שאנו חוגגים הערב את לידתו מזמין את קוראיו לשוב ולהתחקות, להאזין ולהתבונן בגלגוליו המאלפים של המתח. זה הטמון בשאלת האומנות, מעבר לשפה, למוזיקה ולשירה. אלו גם הגלגולים המערבלים את המחשבה. גבירותיי ורבותיי, כך צלן, אני בסוף, אני שוב בהתחלה. גם כאן, בנוכחותכם, הלכתי בדרך זו, והדרך הייתה למעגל. האומנות, כלומר גם ראש המדוזה, המכניזם, האוטומטים, הנחר, המאוים, הקשה כל כך להבחנה, ובסופו של דבר אולי הוא רק אחד. האומנות מוסיפה לחיות.